אנחנו כאן באירוע למודעות לחולי סוכרת, אנחנו כאן עם דוקטור דניאל דריי, שממנו אני הולך לקבל בדיקה פרטית משלי. הבנתי שאתם צריכים לחתום על כדורגל בשביל אחר כך למכור אותם, אז יש לך איזה חתימה מיוחדת? האמת שאני, זה תמיד משגע אותי החתימה, כי יש לי חתימה שהיא כזאת עם איקס, ותמיד אמא שלי אומרת לי שאסור לחתום עם איקס על השם, כי זה לא טוב, זה כאילו חוסם את השם. אז כל פעם אני מנסה לא לעשות את האיקס, ואיכשהו זה כן קורה. זה אמונות תפלות של העדה. של אמא שלי, אני לא יודע. האמת ששיניתי אותה לא מזמן, כי אין לי כוח לחתום את כל האיתה, איתור ג'מן, זה מלא, מלא אותיות. אז זה הפכה להיות טורג'י. מה יש לך להגיד על זכייתה של האקסית המיתולוגית נטלי פורטמן באוסקר? המון מזל טוב, ומגיע לה סרט מדהים, והיא משחקת שם מדהים, והיא אישה מדהימה ושחקנית מעולה, אז פשוט מגיע לה וזה מדהים. אתה עושה באמת אחרי האלופה? עכשיו אני לומד, אני סטודנט לשנה א', אני בחור רציני, רווק. למה אני רווק? תמצאי לי, מה, תשלחי אותם אליי, אם לא מתחילה אותי איתי. בא לי, אבל אין לי חברה. אז אני יכולה להגיד על חברות שלי, אולי הם קפצו על המציאה. תמליצי. כן, מה אתה רוצה? וואו, מלא דברים, זה לא לעכשיו. ומה התוכניות לחג הפסח? איזה חופשה מעניינת, ארוחה מעניינת, חברה מעניינת חדשה? נראה לי, שמי, לא הייתי בארץ, הייתי בחצי שנה האחרונה לא כל כך הייתי בארץ. אבל מה עם חיי האהבה? צריך לפנות לזה איזה דקה, שתיים, יום, יומיים. צודקת, את ממש צודקת. לסיום, אדריאנו חאובל נרתם למטרה. מה יש לך להגיד? כואב? לא, האמת שזה הייתי גיבור, לא? הוא היה גיבור, הוא לא הרגיש כאב, הוא לא התלונן, הוא לא פחד, יש לו ורידים יפים כמו העיניים שלו.